Hello everyone, this is Limor, the yoga instructor. I'm teaching here in LA in Heal and Soul Studio in Encino. Shalom lekulam, זאת לימור, המורה ליוגה. שנים לימדתי אירובי ועיצוב הגוף ופילאטיס. אני בוגרת מכון וינגט. בזמן האחרון התחלתי ללמד את היוגה. היוגה זה פשוט חוויה. זה פעילות גופנית שמחזקת את הגוף. זה פעילות שמשקיטה את הנפש, פשוט למצוא את הרוגע ואת השקט. מזמינה אתכם, הקהילה הישראלית, הקהילה היהודית, לשיעורי יוגה. מרגיע מכל הלחץ, מחזק באמת לבריאות ולשקט הפנימי ולחיבור. אתם מוזמנים להגיע לשיעור פרטי. שיעור בזוגות, אב ובת, אמא ובת, זוגות, משפחות, קבוצות קטנות, כולם מוזמנים להגיע. ושוב אני אומרת, הסטודיו נמצא באנסינו, Heal and Soul Yoga. Thank you, תבואו בשמחה, זאת חוויה.